אהלן, היום אנחנו נדבר על bulletproof testing for your design system. עוד מעט תבינו מה זה, אל תדאגו, אנחנו רק בשקופית הראשונה. אני חן פלדמן, אני סטף פרונט-אנד סופטוור אנג'יניר בגונג, חברה נהדרת שמי שלא שמע מאוד שווה להכיר, ואני רוצה שנתחיל. אז קצת עליי לפני שבאמת נתחיל להיכנס להכל בפרטים הטכניים, מתכנת קרוב ל-15 שנה, רקע גדול של 6 שנים ביחידת אופק, יחידה טכנולוגית של חיל אוויר, מי שמכיר, אהלן, נעים לראות אתכם, ומי שלא, שלום. כמו שאמרתי, מתכנת בגונג, אחד מיוצרי הפודקאסט עושים תוכנה, כבר 2.5 שנים, 70 פרקים למתכנתים, מי שלא מכיר מאוד ממליץ להקשיב, ומשהו טרי, אתגר מהשנה האחרונה, אבא ללוי, שבקרוב יהיה בן שנה, זה משהו שחשוב לציין נראה לי גם. אז בואו נדבר רגע מה יהיה היום בהרצאה. אז ההרצאה מחולקת ל4 חלקים, אפשר להגיד, שהחלק הראשון אנחנו רגע נסביר איך היום אפליקציות מפותחות, איך אתרים מפותחים, ומה ה-failure point בתוך כל הדבר הזה. אחרי שנבין את החלק הזה, נוכל לקפוץ לקונספט שנקרא CDD, Component Driven Development, ואפשר להגיד הקונספט המשלים שלו, Design System, שלשם כך התכנסנו. משם נגלוש טיפה יותר להעמיק באיך עושים טסטינג לדיזיין סיסטם שלנו, וזה לא כזה מובן מאליו כמו שאתם חושבים, ונשתמש בסטוריבוק שהוא כלי נהדר ומאוד מיינסטרימי בקהילה, כ-use case של באמת יצירת אותו component driven development ודיזיין סיסטם. מה קורה היום שהצוותים בונים קומפוננטות, אוקיי, קומפוננטות, עמודים וכדומה, הרבה פעמים מקבלים איזה עיצוב, בונים את העמוד, ואחר כך לפעמים כאילו אומרים בוא נחלק את זה, אבל הם לא מודעים מה הרכיבים שכרגע יש וצריך לחלק, ופשוט בונים את העמוד ורצים כדי לדלבר כמה שאתה אומר לפרודקשן. החלק השני, בעצם מה שעושים, מנסים לפעמים לשמור את הקומפוננטות שהן isolated, אבל הם לא עושים מאמץ גדול מדי כדי שזה יקרה, במיוחד לא מתהליך התכנון, כי הראש צוות שלהם או הבעל החברה רוצה שדלברו מהר, ולפעמים זה לוקח פי 2-3 זמן, ומהר מאוד זה מה שאנשים עוזבים, קודם כל. הרבה פעמים אנשים לוקחים את הקומפוננטה, מבינים שהיא תהיה בוודאות קומפוננטה תשתית, אבל אומרים כרגע רק אני משתמש בה. עד שמישהו שני שלישי ישתמש ייקח זמן, בואו נעזור להם, נשים את זה באיזו תיקייה, אני לא אפתח את זה isolated והם יעשו את זה בהמשך, בינינו זה לא מה שתמיד קורה. אז בואו נדבר רגע על ה-happy process, איך היום פרודקט מעצב או מעצבת ומתכנת עובדים לפעמים או אמורים לעבוד בתהליך נכון. אז בעצם הפרודקט מגיע, יוצר לנו ספקס עכשיו ווויירפריים מאוד יפים, אנחנו לפעמים רואים אותם, לפעמים זה מגיע ישירות למעצב או מעצבת, הם בונים בפיגמה, סקאץ', אדובי אקס-די, כל מיני תוכנות עיצוב נהדר שיראה מצוין ונוכל לעבוד איתו. בעצם אני גם טכנאי מקבל עכשיו את ההוראות, נותן איזה פידבק, אומר תקשיבו, את זה אין לי, המצאתם פה משהו חדש, יש טיפה ויכוחים, חלק עובר חלק, ו המעצב והפרודקט טיפה מתאכזבים ממני, כי טיפה ניפצתי להם את החלום שלהם לעשות איזה משהו משוגע, אבל מקבלים בסוף את הדברים, ואני מתחיל לקודד, עובר קוד ריוויו טכני, לקראת דיבור לפרודקשן, אומרים לי הפרודקט והדיזיין, תקשיב, בוא תהיה ילד טוב, לא מספיק קוד ריוויו, בוא תעשה גם דיזיין ריוויו, תן לנו לראות שעשית משהו נכון, להעיר לך קצת הערות, לפחות תן לנו את זה לשחק עם זה, ואחרי זה כולם מרוצים, שחררים את הגרסה, הפיצ'ר בחוץ, כמו שרצו, אבל אולי שכחנו לבדוק את זה עם כל ההתלהבות של לכתוב קוד מהר ולדבר. וכן, הבעיה הזאת תקרה בדיוק ברגע הלא נכון, שנגלה את הבאג. ופתאום גילינו, אחרי ששחררנו את הפיצ'ר, שאחד מ10 הצוותים שיש לנו בחברה כבר פיתח קומפוננטה מאוד דומה, פשוט לא ידענו, כי לא ידענו לחפש בשם הזה, לא ידענו זה דרך למצוא אותה, אבל השתדלנו. אופס, קורה. אז כן, יש גם ב-happy process הזה failure points, ואפשר לזהות אותם מההתחלה, באמצעות כל מיני דרכים שלאט לאט נרחיב אותם עכשיו. למשל, שאלה כזאת של האם יש לנו בכלל common or isolated component לפני שאנחנו מתחילים לעבוד, או שיש תוכנית כזאת, אם לא, כנראה תהיה לנו עוד עבודה. אנחנו צריכים לתכנן את זה ולהבין את זה מראש. איך התקשורת שלנו עם הפרודקט והדיזיין, האם אנחנו מתקשרים באופן ישיר בפלו מוד ברור, או שאני עובד בסלק מול הדיזיינר, מול הפרודקט בוואטסאפ, מתכנת אחר מהצוות עובד בכלל במיילים, ומישהו אחר מדבר בערוץ תקשורתי אחר,
ובעצם אין שום משהו אחיד שאמור לקרות בתהליך סטנדרטי, וכל אחד עושה מה שבא לו, ואנחנו מקווים שכולם מספיק מוכשרים כדי להסתדר. כשאני מוצא בג, בג בפרודקשן או בג לפני פרודקשן, שהוא ממיין הורד משהו חמור יותר, האם אני יודע את המקור, האם המקור הוא בדרך כלל כל העמוד ואני עכשיו מחפש את עצמי, או שאני בדיוק יודע איזה קומפוננטה זה קורה. אלה דברים שיכולים טיפה לעזור, אבל במקום לנחש איך לעשות את זה נכון, בעצם בשנתיים האחרונות התחילו לדבר על קונספט שנקרא Component Driven Development, CDD, שזה השלב הראשון, שהקונספט הזה אומר, תקשיבו, יש המון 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 כשלים שיכולים להיות, כמו שאתם רואים, החל משלב היצירה, בעצם ה-Create עצמו, בעיצוב, בפיתוח ובתחזוקה. ואומרים, בואו נסדר לכם רגע גם את הכלים שאפשר להשתמש בהם, וגם מה הפלואו שאמור להיות שאתם אמורים לשים לב אליו. אז מה זה בדיוק CDD? קצת רקע. באמת להיות מפתח פרונט-אנד זה כבר מזמן לא רק לכתוב עמודי HTML ו-CSS וכל מיני דברים פשוטים, זה מזמן לא ככה. במיוחד שיש פרימורקים מתקדמים מאוד כמו React, Angular, Vue, Svelte ועוד מיליון אופציות, ונהיה קשה. ועכשיו כל חברה רוצה שיהיה לה גם את המוצר שלה, אולי הסאסי או מוצר אחר, גם אתר תדמית, גם בק אופיס, גם אולי עשרות עמודי נחיתה לפעמים יותר, ורוצים שזה ידבר באותה שפה, ולא פשוט לשמור על הדבר הזה, במיוחד שהחברה גודלת. כל הביזנס לוג'יק בפרונט-אנד נהיה הרבה יותר רציני, פרונט-אנד יכול לסחוב הרבה יותר, לעשות הרבה יותר, וזה כבר לא רק תן לי ג'ייסון מהשרת, אני מציג אותו וגמרנו, והקוד יכול להפוך לספגטי ממש בשניות. ולכן Component Driven Development זה לא רעיון חדש, היו סטייל גדים פעם והיו דברים כאלה, Component Driven Development לוקח את זה לנקסט לבל, מהכלים המודרניים שקיימים היום. בגדול המטרה היא ככה, החלקים הכחולים זה החלק המעניין, לייצר Component שהם Isolated, כדי שנוכל להרכיב מהם אחר כך מסכים שהם דווקא מורכבים, באמצעות זה של כל אחד יש איזה API מאוד ברור של מה נכנס אליו, אם בכלל, ואיך הוא יוצא כלפי המסך ה-UI. בגדול, זה כמו המון חתיכות לגו, שבהתחלה אתם לא מבינים לאן כל אחת הולכת, אחת מרובעת, אחת כתומה, אחת כחולה, ובסוף, כשאתם מבינים מה כל אחת עושה, אתם בונים את הבניין שלכם. שבסוף מדובר פה על אולי שלוש קומפוננטות במה שאתם רואים כרגע, שעם צבע שונה וגודל שונה ואורך שונה וכדומה. כדי להגיע למצב שאתם עובדים בקומפוננט דריבן דבלופמנט, יש כל מיני צעדים שאתם צריכים לעשות. לא מספיק להקשיב למה שאמרתי הרגע ולהגיד, סבבה, נחלק את זה ונעשה API ברור ונעשה isolate. השלב הראשון שמומלץ להתחיל איתו, זה להתחיל מקומפוננטות קטנות. קטנות ופשוטות, בלי עבודה עם איזה API מסובך והמון חלקים, כגון כפתורים למשל, שאתם רואים הצבע שונה, השדו שונה, אחד disable, אחד לא יש כל מיני סטייטים, אינפוטים לצורך העניין, צ'קבוקסים ורכיבים דומים להם. אלא זה הבסיס של המערכת שלכם, של ה-CDD. הקפיצה לשלב הבא זה Combined Component, בעצם כל הרכיבים הפשוטים עכשיו יכולים להרכיב לכם כמו פאזל רכיבים שהם טיפה יותר מורכבים, כמו קארד למשל, כרטיס שאני רואה פה בצד ימי, כמו Steps שאני עכשיו רואה, שמורכבים שניים, שלושה סוגי רכיבים, Dropdown ועוד. מתוך ה-Combined Component שאתם מרגישים בטוחים מספיק להתקדם, אפשר כבר לבנות עמודים. גם עמודים פשוטים כמו שאתם רואים פה וגם מורכבים יותר, למשל סיינאפ וסיינינג, כמו שאתם רואים יש פה גם את הצ'קבוק שראינו, גם אינפוט, גם כפתור, ברגע שיצרנו אותה כבר אנחנו מרגישים בטוח לזרוק אותם לעמוד, ותראו לכם כמה קל יהיה ליצור את הסיינינג אחרי שהסיינאפ כבר מוכן ואנחנו יודעים איך הוא עובד. עמודים האלה מאוד דומים, מדברים באותה שפה עם קצת שוני לוגי. אחרי שיש לנו עמודים אפשר לעבור למה שנקרא הולי גרייל, של לבנות עשרות מוצרים שמדברים באותה שפה, גם אם החברה נהיית מאות ואלפי אנשים, גם את אתר הבק-אופיס שלנו, גם את אתר המרקטינג שלנו, שיראו אותו דבר מכל הרכיבים או עמודים שבנינו. אם בנינו אותם מספיק נכון, לפי הכללים של CDD. איך אז CDD עוזר לנו אם ככה לא ברור בדברים שאמרתי, אם נעטוף את זה שנייה? אחד, זה הרבה יותר יעיל מבחינת הקולבורציה עכשיו עם המעצב ובעצם פרודקט, ויש פידבק יותר ברור, כי אנחנו מסדרים הכל ויותר ברור לשדר את זה. הכל מפותח הרבה יותר מהר, אנחנו עושים ריוס לקומפוננטות, הם איזולטד, אנחנו לדעת שהן עושות בדיוק כמו שהן עושות, בלי ככה מקרים מוזרים. מאוד קל לנו למצוא באגים בנקודות כשל, כי ברגע שיש בעיה בעמוד, אפילו אם הוא ענק, אז ברור לי שהקומפוננטה הזאת
היא זאת שאמורה לעשות תפקיד הזה בעמוד, ולכן כנראה הבעיה היא בה, הרבה יותר קל למצוא את הבאגים, ומבחינת גדילה, סקלביליות. האפליקציה גודלת, הצוות גודל, הרבה יותר קל לעבוד ככה, כי השיטה קצת יותר מוגדרת. אבל גם כאן, לאט לאט אנשים יכולים לפתח כל מיני תהליכים של פרודקט, ייצור, פיתוח ודיזיין ריוויו, והתהליך יהיה קצת משוכפל, עדיין לא יעיל, כי מה שדיברנו פה ב-CDD זה קצת יותר לכיוון המפתחים, וטיפה פחות מסתכל על המעצבים והפרודקט. אולי טיפה נותן להם יותר נוחות, אבל לא יותר מזה. ולכן, למנוע את השכפול הזה, יש משהו אחר שיכולים לעשות. אנחנו יכולים להשתמש בקונספט המשלים, שבעצם עוטף את ה-CDD, שנקרא Design System. שבעצם מה זה Design System? אם עבדנו עם CDD וכבר קפצנו צעד, אפילו יותר מצעד קדימה, דברים טיפה, שדברים טיפה הסתבכו, אז ה-workflow והתקשורת, כמו שאמרתי, עם product ו-design, כבר לא יהיה כזה קל, כי התחשבנו יותר בעצמנו בתהליך ממהם. וה-design system זה משהו שאמור ליצור מין גשר בין הדיסציפלינות שלהם, הדיסציפלינות שלנו כמפתחים, ואז כמו שגיט הוא מקור אמת אחד של הקוד בכל החברה, וגם אם יש מאות צוותים, כולם מבינים שגיט, המאסטר זה הקוד הכי עדכני וכולם עובדים מולו, אז כאן ה-design system זה רכיבים הכי עדכניים שכולם עובדים מולם, לא משנה אם אתה מעצב, פרודקט מפתח, או המנכ״ל של החברה שבא לו להסתכל. ולכן, כמו שאמרתי, זה גשר בעצם בין הדיסציפלינות ובין הכלים, שלא תמיד הוא קיים. קצת רקע לדבר הזה, בדרך כלל design system הוא בעצם יהיה בעצם common UI components במקום אחד, בדרך כלל repository נפרד, לא נהוג לשים את זה כתיקייה בתוך מונוריפו מטורף של הפרויקט עצמו שלכם, עדיף להוציא את זה החוצה, וגם לפבלש את זה עם package manager כלשהו, כדי שצוותים יכולים לעבוד עם זה בכל מיני גרסאות שונות. נקודה סופר חשובה לציין, כך כחלק מהדבר הזה, אמנם זה נשמע מצוין, ואתם עכשיו אומרים אולי, יאללה, אני אעבוד עם design system, סידרת לי את החיים, מהיום הראשון בחברה שאני פותח, לא בדיוק, לא בדיוק, דווקא מומלץ לעבוד עם design system, שאתם מרגישים שהתהליך עיצוב, פרודקט, פיתוח, קצת עבר משהו, שהמוצר שלכם והברנדינג שלו והשפה שלו טיפה פיתחה איזה משהו אחרי חצי שנה, שנה אולי, ולא מהתחלה לעבוד עם זה, כי זה לא פשוט לתחזוקה, ואם יהיו הרבה שינויים במוצר, זה יגרום לכם לפי כמה עבודה שהיא מיותרת. לצורך העניין בגונג, אם תשאלו מה עשו בגונג, בעצם אחרי שנה בערך, שהיו עדיין רק נראה לי 5 מפתחי פרונטה, הבינו שמשהו טיפה מתפתח שם, התחילו מין סטייל גד מסוים, עדיין לא דיזיין סיסטם, ורק כמה שנים, שנה, שנתיים אחר כך, התחילו לראות שהחברה גודלת פי 3-4 בצד הפרונטן במיוחד, ואמרו בואו נעשה יותר כיוון של דיזיין סיסטם, בואו נסדר את זה כדי שהחברה תגדל, ויהיה אפשר להחזיק את הדבר הזה, ומפתחים ייכנסו חלק לתוך הפיתוח של זה. אז בעצם, מה זה התהליך שיעזור לכם ליצור דיזיין סיסטם טוב? יש פה ממש לופ מאוד ברור של כללים שאתם צריכים להקפיד עליהם, שעכשיו אנחנו נעשה דריל-דאון לתוכם, החל מבנייה של הקומפוננטה, איך עושים ריוויו לקומפוננטה, איך עושים לטסטים, איך עושים לדוקומנטציה, ואיך מפיצים אותה, וכך הלאה, בתוך הלופ. כל עוד תישארו בלופ הזה, אתם שומרים על הכללים. אז בעצם שלא תחשבו שאני זורק פה איזה קונספט שהוא לא מיינסטרים ולא השתמשו בו ובכלל לא מוכר, חברות ענק משתמשות בזה, בשקופית האחרונה של קרדיטים אני שמתי מקור שנקרא Awesome Design System, שם תוכלו לראות עשרות חברות ענקיות מהעולם, בדיוק בסדר גודל שאתם רואים כאן, שמשתמשות בדיזיין סיסטם, כמו באמת אובר, אטלאסיאן, Airbnb, יל, פינטרסט וכו'. מאוד אהבתי את של אטלאסיאן וגיטאפ, שבעצם אני אראה דוגמה אחת. אז בואו נסתכל סתם לדוגמה קטנה, איך נראה דיזיין סיסטם. בואו נסתכל רגע על דיזיין סיסטם של גיטאפ. בעצם יש להם פה אתר, אגב זה קוד פתוח ואם תרצו אתם יכולים להשתמש בחלק מהדיזיין סיסטמים האלה, זה לא רק פנימי, אז אני רואה כמפתח בגיטה, בו מעצב פרודקט, נכנס לפה, אני רואה דיזיין סיסטם, everything in one system, אני רואה את ה-CSS framework שאני יכול עכשיו לפתוח ולהסתכל, אני רואה את ה-React components, אייקונים, איך בונים presentation, פיגמה אפילו, אני יכול להיכנס ולראות את הרכיבים שם, לא רק טכנית, אז לצורך העניין ה-CSS, אני רוצה לראות איך הברייקפוינטס בחברה, עכשיו שאני עובד ברזולוציות שונות, בנויות, אז אני מבין שאלה הברייקפוינטס, של small, medium, large, מעולה, אני מבין איך אני עובד איתם, אצלי, אני רואה דוגמאות קוד של איך המשתנה הזה בנוי, וקל יותר עכשיו לעשות media query ו-mix scenes בחברה, שאולי אגב כבר קיימים בתשתית,
אבל בזכות זה שיש לי את זה, אני יכול לראות את זה, ויש פה עוד מלא דברים של CSS, טיפוגרפיה, ספייסינג ועוד המון דברים, רכיבים. אני רוצה עכשיו ליצור רכיב של בטן של גיטאב, ואני מפתח בחברה, מאוד ברור לי איך נראה בטן של גיטאב, אני לא חורג, ותארו לכם כמה יהיה מוזר אם מישהו יחרוג מאיך שנראה בטן בגיטאב, איך האתר פתאום יראה לכם לא סטנדרטי, כאילו זה איזה אתר פישינג כזה, ובעצם כל הדבר הזה מגדיר בדיוק מה הפרופרטיז, איך זה נראה, מה צריך לעשות, ואני מראה לכם פה ממש את קצה המזלג, יש פה עוד עולם שלם להסתכל עליו, אני רציתי רק שתהיה לכם איזה חשיפונת קטנטנה, שתבינו על מה מדובר. אז איך החברה שלכם יכולה להגיע בעצם לרמה הזאת? גם אם אתם 10 אנשים, 20, 50, 100, לא יודע כמה, אין שום סיבה שלא תגיעו לרמה הזאת, פשוט יש את הכללים שאתם צריכים להקפיד עליהם. אז הכלל הראשון פה שאמרנו, השלב הראשון, שלב הבילד. הבילד זה צורך העניין בשביל הדוגמה, גם כי זה מאוד פופולרי, זה יכול להיות עם סטוריבוק, שסטוריבוק הוא כבר מזמן לא משהו היה בהתחלה, בהתחלה הוא היה יותר לדוקומנטציה של רכיבים, היום זה ממש סביבת עבודה כדי לעבוד עם design system ו-component driven development, החל מדוקומנטציה ועד בדיקת אקססיביליות ועד טסטים ורזולוציות, וכולם נכנסים לשם ומסתכלים על הדבר הזה שהוא כמו באמת single source of truth. לסטוריבוק יש add-onים, שזה כמו תוספים מגניבים כאלה, שפוסחים לכם טונה של שורות קוד של פיתוח, שכבר זה בדוק, הרבה חברות ניסו את זה, ובמקום שתפתחו בעצמכם, יחסכו לכם שבועות, אולי חודשים של פיתוח. בואו נסביר שנייה מה זה אומר, נרד רגע מהפן פקט. אני רוצה רגע שנצא רגע מההסבר שאני עושה, ואני אכנס טיפה לקוד, שתבינו איך אתם יוצרים דבר כזה. כי נגיד התלהבתם הדיזיין סיסטם, ראיתם שיש דבר כזה סטוריבוק, בא לכם לבנות. אז אלה הפקודות שצריך לעשות, אני לא אריץ אותם כרגע, כי כל אחת ייקח דקה, ו... כמו תוכנית בישול, הכינותי מראש את הפרויקט שכבר נבנה, ואנחנו נציג אותו עוד מעט, אבל לצורך העניין, שלב ראשון, אני מריץ פקודה שיוצרת נגיד Create React App בשם Storybook Sandbox, שכבר נותן לי את כל הבוילרפלייט שאני צריך, יש דברים כאלה גם באנגולר וויו, אבל זו דוגמה ספציפית ל-React. אתם מריצים בתוך התיקייה של הפרויקט SB Init, שזה Storybook Init, תוך 2 דקות לכל היותר הוא יוצר לכם פרויקט Storybook אצלכם, שאפשר להריץ לוקלית, פלוס כמה רכיבי דוגמה שעוד מעט נראה. אם בא לכם, אתם יכולים לצורך העניין להוסיף ספרייה של רכיבי UI, כמו material UI שאני מאוד אוהב, אבל יש גם semantic UI, bootstrap, וכל מיני ספריות של חברות אחרות, או פשוט הספרייה שלכם. כל התהליך הזה לוקח בעצם פחות מ5 דקות, מוסיף לכם כל מיני add-onים שעכשיו נראה, של דוקומנטציה ושל רזולוציות שונות ושינוי background וsource code, והכל מוכן, לא צריכים לעשות כלום. אז איך נראה הדבר הזה? בסוף התהליך הזה יהיה לי פרויקט, שאני יכול לפתוח עכשיו Webstore, VS Code או כל סביבה שאני, שנוכל לי, ובעצם הפרויקט הזה, הוא יוצר באמת גם קומפוננטות כאלה אני יצרתי, אבל הוא יוצר בעצם תיקייה שנקראת Storybook, נקודה Storybook, שבה יש את קבצי הקונפיגורציה. לצורך העניין, קובץ Main.js, קובץ שיוצר אוטומטי, קובץ שבו אנחנו מגדירים קודם כל איפה יושבים הסטורי שלנו, באופן דיפולטי, מצפים שזה יישב בתוך תיקיית source component, אתם יכולים לשנות את זה, ושבעצם יהיה לזה שם כלשהו של רכיב, נקודה stories. זה הסטנדרט, אבל מן הסתם אתם יכולים לשנות את זה. אבל זה הסטנדרט הנהוג שעדיף לעבוד איתו. בשלב שני אתם יכולים להגדיר add-onים שהוספתם באמצעות, למשל, בואו נראה שיש את זה גם שם, גם התקנתם באמצעות NPM או YARN או כל מה שאתם עובדים איתו, למשל, הוספתי את Essentials, שזה מוסיף את החבילות בסיס של Storybook, את האדונים, A11Y, שזה של Accessibility, ועוד כל מיני סוגים, כמו שאתם רואים פה, שנראה בהמשך, ובנוסף, אתם צריכים להגדיר בקובץ Main.js, שהדבר הזה קיים, כל זה יש לכם בהוראות, בגיטה, ב-NPM, שאתם יכולים להסתכל, להבין איך מתקינים, לרוב זה מאוד קצר, יש חלק שהם יותר מורכבים, כמו דיזיין, שנראה בהמשך. אז בעצם, יש לי פה באמת רכיב, לצורך העניין Sandbox Button, שיצרתי מספריית Material UI שהוספתי הרגע בלי לעשות כמעט עבודת סטיילינג, הגדרתי לו Prop Types, ועכשיו אני יכול ליצור לו Stories, Sandbox Button.Stories, ובעצם אני פשוט משתמש ב-Sandbox Button, ועוד מעט נסביר על המבנה הזה, אני כרגע לא אתעכב עליו, נסביר מה זה אומר מה שאני עושה פה, המודולריות הזאת, יצרתי את הכפתור, יצרתי לו State של Primary, State של Secondary עם ארגומנטים שונים, ובעצם כרגע שאני נכנס לסטוריבוק, אז אני יכול לראות, הכינותי מראש, נפתח לי כרגע לינק לוקל הוסט של סטוריבוק,
עם introduction page שהם שמו ואתם יכולים להוריד אותו, זה בעצם ה-MDX. יש כאן גם את הכפתור, איך נראה secondary, איך נראה primary. יש לי פה, אתם רואים controls, זה בדיוק האדונים, שאני יכול לשחק איתו ולראות מה קורה שאני משנה קצת את הטקסט, האם הכפתור גודל, האם הוא חורג, מה קורה שאני בוחר רזולוציה עכשיו של large mobile, מה קורה שאני בוחר רזולוציה עכשיו של טאבלט, אני יכול לראות הכל מול הפנים שלי, בדקות של בדיקה אני חוסך טעויות שאולי יהיו לי אחר כך בפרודקשן, ועלות התיקון שלהם היא הרבה יותר גבוהה, ויש פה עוד כל מיני דברים שאפשר לשחק, שאני הולך להראות בהמשך ההרצאה. אז ראינו איך אנחנו מוסיפים בעצם אדונים, ואיך נראה פרויקט סטוריבוק ראשוני. אגב, הוא מגיע גם מפקודת פיבלוש עכשיו של הסטוריבוק, ונורא קל אחר כך להעלות אותו למקום כלשהו, נדבר על זה גם בסוף. אוקיי, אדונים מגניבים שאני רוצה לדבר איתכם, האדונים שראינו פה בעצם, יחסית בסיסיים, אתם יכולים למצוא את זה באתר של סטוריבוק, די פשוטים, כמעט כולם מכירים אותם. אדונים שאנשים טיפה פחות מכירים ונותנים ערך מאוד גבוה, הבאתי לכם שלושה שיכולים לשפר לכם כבר את החיים. זה שמימין, שאתם רואים כרגע את הגיף שלו, זה אדון של גרסאות, הרי במציאות, אנחנו לא עובדים גרסה אחת של ספריית קומפוננטות, במציאות, צוות X רצה להתקדם ולפתח רכיבים, צוות Y לא רוצה עדיין להתקדם עם הרכיב הזה, וקורה מצב שיש כמה גרסאות. לרוב נכון לשמור 3, 4, 5 גרסאות אחורה, למרות שזה קשה לנהל אותם, לכן עדיף כמה שפחות, וסטוריבוק אומר, אני מבין שזה המצב, יש לי תוספים שאני יכול לראות איך נראה אותו רכיב בגרסאות השונות. זה מאוד עוזר עכשיו בעצם למעצב או מעצבת, לפרודקט ומפתח להתנהל. דבר נוסף זה תוסף של פיגמה, שהוספתי אותו בעצם בפרויקט שלנו. בעצם מה שהייתי צריך לעשות, כמו שאמרתי, זה אחד, להוסיף אותו פה, להתקין אותו עכשיו בפאקג' מנג'ר, ולצורך העניין בוא ניקח רכיב נוסף, יש לי פה גם סנדבוקס פורם, אז בעצם בסטורי שלו, יכולתי להוסיף ברמת יצירת הסטורי, חוץ מאיזה קומפוננטה אני נמצא ומה הקטגוריה שלה בתוכן עניינים, יכולתי להגיד, אני רוצה שתהיה עטופה במה שנקרא with design, שזה בעצם ה-design add-on שהוספתי של פיגמה, הטייפ שלך הוא פיגמה, וזה ה-URL של החלק המסוים של הקומפוננטה בפיגמה. אז לקחתי דוגמה ככה כללית, ואם נפתח את הסטוריבוק שלנו, איך שזה ייראה, זה ייראה ממש בצורה הזאת. יש לי פה, כמו שאתם רואים, אם ניקח את הפורם, בעצם שיש לי, בוא נעשה ריסט, יש לי את הפורם לצורך העניין, כפתור, טלפון, אימייל, לא משנה אחד מה, אם אני הולך לדיזיין פה למטה, שזה נוסף אחרי שאוספת פיגמה, אני יכול לראות למטה, אם היה לי עיצוב של כפתור כרגע, אז הייתי רואה אותו פה, זה ממש לוקח את זה מתוך הפיגמה, אני יכול להגדיל אותו, להסתכל, ותארו לכם לאט לאט שבהמשך, יהיה לכם גם פה את ה-CSS אולי של פיגמה, וכל מיני דברים שאתם עושים, וזה יחסוך לכם קפיצה לפיגמה, לראות אם עשיתם משהו נכון, או להוסיף שכבות, וזה כבר עוד משהו שמשפר לכם את תהליך הפיתוח. דבר נוסף וסופר קול, נקרא פליירום. אם אני אסתכל רגע על דוגמה, יש להם איזו דוגמה של בטן, שאפשר להשתמש במה שנקרא פליירום, שאני לוחץ עליו, זה מכניס לי סביבה שהבטן שלי נמצא פה, יש לי כל מיני רזולוציות, שאני יכול עכשיו להגיד, אני רוצה לראות 768, 1024, 375, באותו מסך, כמו שאתם רואים, איך הבטן נראה בכמה מסכים, בשתי שניות, אני יכול לשחק איתו, ועכשיו להוסיף לו, כמו שאתם רואים, עוד טקסט, אני יכול להוסיף פה עוד קוד גם אם אני רוצה, אני יכול להוסיף למסך, עוד כפתור ולראות איך זה נראה, אני יכול להוסיף כפתור של בטן עם אימוג'י, יש פה משחק מאוד פשוט, ששימו לב, לא רק מפתח יכול לעשות, גם ה-QA שלכם, גם המעצב, גם הפרודקט, זה, אתם כאילו מסדרים לעצמכם מישהו שיהיה לו נוח לבדוק לכם את, את הדברים. אז עד כאן הקטע של התוספים המגניבים שלדעתי כדאי שתכירו. נעבור לשלב הבא. היינו בשלב הבילד, ראינו מה אפשר לעשות איתו, וכל מה שהראיתי לכם זה באמת כולל הפליירום ודיזיין, חצי שעה, שעה בהגזמה, הרמתם דבר כזה. עכשיו, שלב הבא זה איך אתם עושים review ופידבק, אחרי שכבר הרכיב נבנה, איך התהליך הזה קורה נכון. אז בעצם יש כל מיני כלים, אני לקחתי כדוגמה כלי שפותח על ידי יוצרי סטוריבוק שנקראים מחרומה, שהם ימצאו את סטוריבוק באזור שנת 2017-18, אז בעצם הכלי שלהם נקרא חרומטיק, שהכלי הזה הוא יודע, קודם כל הוא פותח על ידי מי שייצר את סטוריבוק, אז מבינים איך הוא עושה לו אינטגרציה מלאה, הוא מתחבר לגיטאב אקשנס ולכל הדיפלוימנט פרוסס שלנו, ואז הוא מאפשר מין קוד ריוויו, אבל לא טכני, אלא ל-UI. איך זה נראה? פה נדגים את זה, ניכנס רגע לגיטאב שלי, הכינותי מראש פרויקט דוגמה,
פרויקט טאסקבוקס, שאפשר לראות בכל מיני דוגמאות באינטרנט של החומטיק הזה, שהם רוצים להסביר איך זה עובד, יצרתי פול ריקווסט, יש לי חברה, יש לי פה פול ריקווסט שנוצר, אתם, אני מניח, בחברה שלכם בוחרים בן אדם לפול ריקווסט, נניח שהיה פה גם איזה ריוויואר, בעצם אותו ריוויואר היה מקבל אימייל או נוטיפיקציה בסלק שיש לו פול ריקווסט, ואז הוא היה רואה פה שיש UI טסט, היה רשום פה פנדינג, זה denied, כי עשיתי על זה כמה הדגמות, שבעצם האינטגרציה של חומטיק שהתחברה לזה מראה את זה, אני יכול להיכנס לדיטיילס, בתוך הממשק של חומטיק, ישר זה קופץ לי לבילד, ואז מעבר לקוד שאולי סקרתי, אני יכול לזכור את ה-UI. אני רואה את כל הרכיבים שהקוד השפיע עליהם, ואני יכול עכשיו ללחוץ על רכיב הטאסק למשל, לראות אותו כאן, להיכנס לסטוריבוק, אני כרגע לא אעשה את זה, אבל אפשר לראות איך הוא נראה בסטוריבוק, ואני יכול להיכנס ממש לשוני. שינית את הקוד ופתאום זה השתנה לירוק. אולי אני לא רוצה את זה, זה נראה לי קצת מוזר. אז אני יכול ממש לעשות deny או accept, וזה לא יאשר לך עכשיו את הפול ריקווסט, ואתה צריך להמשיך. אני חושב שאחד הדברים, לפחות אישית שאני רואה שקוראים בפול ריקווסטים, אנשים מסתכלים הרבה פעמים על קוד, ולא תמיד אנשים משקיעים מספיק כדי לפתוח גם את כל האפליקציה והמסך, ולראות שזה נראה טוב ב-UI, ולפעמים נופלים בדיוק על הדבר הזה, בסוף בפרודקשן. אז חומטיק זה עוד כלי שלוקח קצת זמן להכניס אותו ולהכיר אותו, זה כבר לא חצי שעה, אבל זה גם לא המון זמן, זה ברמה של שעות ספורות כדי להכניס אותו פנימה ולהתחיל להבין, וכנראה ימים עד שזה עובד חזק אצלכם. אז זה סתם דוגמה שאם יהיה לכם את המצגת, תוכלו לראות איך זה נראה, בעצם יש פה פנדינג, נכנסתי פנימה, ועשיתי פידבק, החלטתי לקבל את זה או לעשות דיני. שלב הבא, שלב הטסטים, בניתי, עשיתי ריוויו, עכשיו אני רוצה שיהיה גם לא רק מישהו שבודק את זה בעין שלו, אני לא סומך על זה שזה מישהו יבדוק רק בעין, ולכן design system בגלל שעכשיו single source of truth, זה גם single point of failure, אוקיי? אם משהו שם לא עובד, אז שם זה גם ייקשר. ולכן אני יכול פה למצוא החל, את כל הבאגים שלי, החל מהקטנים ועד לגדולים. למה קטנים? כי גם הבאגים הקטנים, כמו שאתם רואים, יכולים להפוך לכדור שלג, שיהפוך לאיזו תקלה ענקית בחברה, שלכו תמצאו אותה עכשיו. וטסטים קטנים לכל קומפוננטה באופן מבודד יכולים לעזור לכם. למשל, שמתי פה כמה לוגויים של כל מיני מוצרים שונים שיכולים לעזור לזה. טסטים שבנג'י גם מרצה פה בכנס, טסטים IO ברמת הטסטים שלו E2E ואוטומציה ועוד, אפלי טולס, סנאפשוט טסטים ועוד סוגים, יש להם גם אינטגרציה עם סטוריבוק, חומטיק שהדגמתי פה שיש להם גם יכולת לעשות טסטים, ג'ס שזה יותר ספרייה שאפשר להשתמש בה כדי לכתוב כל מיני סוגי טסטים, גם של פונקציונליות וגם סנאפשוט, React Testing Library, וסלניום המוכר והאהוב ש... הרבה משתמשים בו לבדיקות ממש מלאות של מסכים, עם דאטה ועוד, וזה לא חסר, אבל אפשר ממש להתבלבל בתוך כל הים הזה של כלים, ולכן צריך לפתח איזו אסטרטגיה של טסטים, להבין מה לבדוק, מה יקרה אם סתם תעסיקו 10 QA ידני שיעשו את הבדיקות, בואו נראה אותם מתמודדים עם הדבר הזה, פיתחתם קומפוננטה אחת, יש לה קומפוננטה 4 סטייטים, אולי צבעים שונים, אולי דיזייבל, לא דיזייבל, אתם צריכים לבדוק בארבעה בראוזרים שונים, כבר יש לנו 16 סטייטס, אתם צריכים לבדוק בעוד ארבעה ויופורט שונים, ובדרך כלל זה גם יותר מארבעה, יש לנו כבר 64 סטייטס, ועכשיו אתם צריכים לדאוג לכל מיני אקססיביליות שונה אצל משתמשים, ומכאן לכו תיתנו לעשרה ה-QA האלה, למצוא כל מקרה ולא פספס כלום. כאן אתם תהיו חייבים ליצור משהו קצת יותר אוטומטי, שבודק את הרכיבים, ועדיף לתקוף את זה מה שהם קטנים. אז איך מתחילים? הטסטים שאתם צריכים לבדוק, שעוד מעט נעבור אחד-אחד ונראה את הדוגמה. אחד, טסטים ויזואליים, שהקומפוננטה מתרנדרת כמו שצריך למסך, שנראית איך שאתם מצפים, לא נדפק שם איזה משהו. שתיים, פונקציונליות, יוני טסטים, לראות שהוא עושה את מה שהוא צריך, שהוא מקבל דאטה מסוים, שהוא מציג דאטה מסוים. שלוש, אקססיביליטי, זה מה שמאוד חשוב, אם אתם עובדים למשל ארצות הברית ואולי עוד מדינות, יכולים לתבוע אתכם אם אתם לא עובדים נכון, וגם, שוב, זה לא חוויית משתמש טובה. ושם סטוריבוק גם חוסך לכם, כי הוא מוסיף אדון לדבר הזה. אז מה האסטרטגיה קודם כל שאתם צריכים לדבוק בה, הרציונל שצריך להיות לכם בראש? שלושה דברים בעיקר. אחד, אתם צריכים לדאוג שיהיה coverage of enough cases. שימו לב שאין פה 100%. קשה לקסות 100% וזה יכול להטיש אתכם ולהוריד אתכם מכל הסיפור הזה. אז תקסו enough, כלומר מה שאתם צריכים. מה זה enough? אתם צריכים לבחור בצורה מדויקת, איזה פונקציונל אתם בודקים בכל קומפוננטה. גם אם כיסיתם בסוף, לפחות בהתחלה, 70-80%, אבל כיסיתם מלא רכיבים, ואתם מתחילים להתקדם, ודברים קורים, וזה בעצם מוצא לכם בגים באמת, כבר התקדמתם ואתם בכיוון הנכון.
לא תגיעו לעולם ל-100%, לא נורא. תנסו להתקרב לשם, אבל זה באמת לא נורא. וכמובן תחזוקה. אתם צריכים טסטים שיהיה קל לתחזק אותם, שיהיה קל להיכנס אליהם, וברור איך לשנות אותם צריך, כי בלי זה גם, גם אם תשקיעו בהתחלה, מישהו לא ימשיך אתכם. אוקיי, אז לפני שנעבור ל-visual, functional ו-accessibility, אני רוצה רגע להסביר איך אפילו Storybook פיתחו פורמט כלשהו שלא היה בהתחלה אצלם, שנקרא CSF, שעוזר לכם לכתוב stories בצורה שכבר חוסכת לכם זמן בטסטים. אז הפורמט הזה נקרא CSF, Component Story Format. אני שנייה אסביר עליו, ואז נלך רגע לקוד לראות טסטים שנכתבו עליו. אז בעצם, פעם, ככה נראה פעם סטורי, אוקיי? לפני לא הרבה זמן האמת. אמרתם, אני כותב סטורי לבטן. בטן, אני יכולתי לקרוא לו גם עכשיו יוסי, זה הקטגוריה שתהיה רשומה בסטוריבוק בסופו של דבר, ואז אני אומר, אוקיי, סטייט אחד, פריימרי, סטייט שני, סקנדרי. בסטייט ראשון יהיה רשום קליק מי, והקלר יהיה פריימרי, פה סקנדרי, כאן תהיה פונקציית קליק לצורך העניין. ככה זה נראה פעם, תראו לכם שהיו 10 מצבים, היה לכם פה 10 שורות שהייתם צריכים לכתוב. הסטורי, קומפוננט סטורי פורמט, הוא נראה באמת יותר בצורה הזאת, שעכשיו אני רוצה רגע להדגים את זה כבר בקוד עצמו, בואו ניקח לצורך העניין רכיב שיש לי עכשיו של כפתור, שראינו קודם, אז בעצם אותו כפתור, שלב ראשון יש לי export default, אוקיי? export default שמייצא עכשיו את בעצם את הסטורי הזה, שהוא אומר הקומפוננטה שאני בוחר היא sandbox button, שלקחתי מפה, עשיתי לו import, הטייטל שלו בתוכן עניינים יהיה button, וכמו שראיתם בפורום אפשר להוסיף גם decorators ועוד כל מיני יכולות. שלב הבא, אני יוצר מין טמפלייט של אותו כפתור שאני אוכל לשכפל, שיודע לקבל ארגומנטים שונים, ואז אני מתחיל ליצור סטייטים. פה יש שני סטייטים, אבל לצורך העניין אני יכול ליצור גם 10 וכדומה. הסטייט אחד פריימרי, הוא בעצם לוקח את הטמפלייט, הוא מחבר אליו עכשיו יכולת של לשלוח ארגומנטים שונים ולדרוס אותם, במקרה הזה הטקסט שונה, הקלר שונה והפונקציית on-click, וסקנדרי עושה אותו דבר וכך הלאה. מה קרה בעצם במודולריות הזאת שיש לי default export ועוד שני, במקרה הזה named export שאני מוציא החוצה? בעצם אני יכול עכשיו, כשאני כותב טסטים, כמו שאתם רואים להשתמש עכשיו ב... זה כבר טסט של button, אני יכול להשתמש ב-sandbox stories שכתבתי, וכל הסטייטים שיצרתי מראש כבר וחשבתי עליהם ברמת הסטורי, בלי לכתוב אפילו טסטים, ופשוט לרנדר אותם בסטייטים שונים. אני לא צריך שוב מחדש לקצור את זה, לשכפל את זה, להוסיף את הארגומנטים, ופתאום נראה שבאיזה 4 שורות קוד כבר כתבתי כמה טסטים, וזה חוסך המון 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 קוד, כל הסיפור הזה. וזה עוד רכיב פשוט, רכיבים מורכבים שכבר עצרתם את הסטייט ברמת הסטורי, חסכתם לדעתי 30% ומעלה מהעבודה. בואו נחזור רגע למצגת, נראה קצת... אתם יודעים, בואו נראה רגע איך אני מריץ את זה עכשיו. על צורך העניין אני רוצה עכשיו להריץ את הטסטים, אז יש לי גם פקודה שאני בעצם npm, נריץ אותה רגע, npm run test, זו פקודה שכבר built in מגיעה לי לסטוריבוק, אז עכשיו יריץ לי בעצם את הטסטים שכתבתי, יש לי פה גם טסטים של פורם שכתבתי, שאתם רואים שיכולתי להשתמש בסטייט של אימייל וכל, הוא מראה לי, אוקיי, הטסטים שלך עברו, מצוין, אתה יכול להריץ עוד, אם אני עכשיו אשנה את הקוד, לצורך העניין, של הטסטים, אני אכשיל פה איזה משהו, אני לא יודע, הוא אוטומטי ירוץ שוב, הוא יגיד לי מה נכשל, אוקיי, זה יקרה מקומית, אני לא צריך כל פעם להריץ אותו מחדש, זה תהליך שעובד די מהר ונוח, בואו נחזור רגע למצגת, אם אתם רוצים לקחת את זה ל-next level, כי המטרה שלי רק באמת לזכור לכם את זה, ולא עכשיו להתעמק רק בזה, אז בואו נסביר שנייה מה המטרה של זה, ונדגים, חסרה לי פה, הנה, זה הדוגמה, מצוין, אז בעצם אחד, אתם מגדירים עכשיו ברמת הסטוריז כבר, איך כל המטה דאטה ואיך הדבר הזה בנוי. כל סטורי כולל כבר את הדיפולט אקספורט וכמה named אקספורט שהם יהיו הסטייט שלכם שקוראים, ואז באמצעות שימוש ב-CSF ולא השיטה הישנה, אתם כבר חושבים על סטייטים וחסכתם קיבלת הטסטים, ויהיה לכם הרבה יותר קל לעשות את זה. עוד מה שיקח את זה לרמה הבאה, נגיד יש לכם קומפוננטה יותר מורכבת שיודעת לקבל דאטה, לעבוד עם דאטה, אבל עם מוק דאטה, כי אתם רוצים דאטה זה יהיה צפוי ולא יהיה לכם איזה פלייקי טסט, אז בעצם אתם יכולים לקחת נגיד דאטה ג'ייסון כלשהו שהוא המוק דאטה שלכם, להגיד, הנה הדאטה של בטן, הנה בטן עם אקסטרה דאטה לצורך העניין, ולהגדיר בתוך בעצם דיפולט אקספורט, include stories primary וסקנדרי, כלומר רק את הסטוריז האלה,
תתעלם מהנמד אקספורט האלה. מה זה עוזר שעשיתי להם גם אקספורט לדאטה? כי עכשיו בטסט אני יכול גם להשתמש בדאטה שיצרתי עבור אותו סטייט. תחשבו כמה עבודה זה שוב חסך לכם. ואז ברגע שאני כותב טסט, כמו שאתם רואים, אז אני יכול פשוט לקחת שוב את הפריימרי וסקנדרי, אם אני צריך את הדאטה, והטסט רץ, כמו שהדגם בקודם. אז בואו נסכם רגע מה ה-CSF נותן לנו, איך זה עוזר. אחד, זה בעצם אפשר להעביר את זה בין מקומות עכשיו, זה פורטבל, אני יכול לעשות לזה ריוז, להשתמש בזה בעוד מקום, זה נורא נורא נוח. זה מאוד מוגדר, ברור לי כאילו שהסטייט של פריימרי וסטייט של סקנדרי כוללים X, Y, Z, ובטסטים לכן אני הרבה יותר מסודר. ברגע שיהיו שינויים עתידיים, בסוף יש לי פה ES6 modules, כאילו אני יכול להשתמש בהם, זה לא מה שקשור רק לסטוריבוק, שינויים פחות ישברו לי דברים. אם השתמשתם בצורה הקודמת שכותבים סטוריז, אז הם כמובן הם יצרו איזו מיגרציה מהשיטה הישנה יותר אם תרצו, כדי ליצור CSF, יכול להיות שזה לא יהיה חלק, אבל זה כבר יחסור לכם הרבה זמן ושיקול דעת האם לעשות את זה בכלל או לא. אז בואו נלך רגע למה שהסברתי, לקטע של ה-visual, functional ו-accessibility. אז בעצם ה-visual טסטים שאתם צריכים לעשות, שאמרתי אחד, בעצם יש תוסף שנקרא story shots, יש לאפליטולס משהו כזה, הם קצת טוב בתשלום, אבל זה גם אפשרי, יש פרסל, כל מיני כלים וחברות שיודעות לעשות לכם את הוויז'ואל טסט ולבדוק אם פתאום שיניתם קוד במקום אימייל, רואים פה טלפון. שלב הבא זה בעצם היוניט שכבר הדגמנו פה, לכתוב יוניט טסט עם למשל React Testing Library או Jest, ובזכות ה-CSF כבר חסכתם הרבה מהכתיבה של זה, אבל אתם גם תצטרכו לעשות פה עבודה ותהיו מודעים לזה. שלב נוסף זה Accessibility. בעצם כאן Storybook כבר נותן לכם בעצם את ה... תוסף הזה, שבואו נראה אותו רגע, יש לי כאן, כחלק מהסטוריבוק שלי, בואו ניכנס לזה רגע לסטוריבוק שלנו, יפה. אני יכול להיכנס עכשיו לקול הזה, ואתם רואים, נוסף לי פה accessibility, ואני רואה שיש לי פה שבע טסטים של accessibility שעוברים, אני יכול לקרוא עליהם וללמוד אותם, אני רואה violation מסוים, אוקיי? אין לי לייבל, אוקיי, בוא נשים לב לזה. עכשיו, המתכנת עכשיו לא צריך לזכור בכלל מה זה accessibility, איך עושים את זה, מה צריך לדעת, כי זה עשרות ומאות חוקים, וסטוריבוק פשוט מראה לו הכל. אז דיברנו על ה-accessibility, ואני רוצה שנייה להראות דוגמה, של איך אני יכול שנייה לקלקל איזה משהו ב-accessibility, אני יכול לקחת את הפורם שלי למשל, שאתם ראיתם כאן, ואני יכול עכשיו להוסיף לו, לצורך העניין, כפתור בצבע אדום, באיזה גודל מטורף, עם טקסט מוזר כזה. אז בעצם עכשיו, שאני אפתח את אותו, רגע בוא נריץ את הסטוריבוק, אני חושב שהוא לא רץ. לוודא שאנחנו רוצים רגע. מצוין. אז שנייה רצנו לסטוריבוק שעשינו בו איזה תיקון, אם נלך רגע לפורם, שימו לב, נוסף לי איזה כפתור אדום מזוי כזה, שברור לכולנו שהוא לא נראה טוב בעין, אבל גם accessibility, פתאום במקום חוק אחד של violation, כמו שהפרתי שלושה חוקים, הקונטרסט לא טוב, יש ID שחזרת עליו, ובעצם אני לא צריך לשבור את הראש ולנחש, זה דברים שרואים הרבה לפני הקוד ריוויו, ומתכנת מגיע לקוד ריוויו שהוא כבר ראה את כל הדברים האלה, ואולי כתב כבר טסטים פשוטים, וזה באמת חוסך המון דברים שיכולים לקרות בעתיד, במיוחד שחברה עניינית גדולה. אז דיברנו בעצם, כמו שראיתם, על visual, unit ו-accessibility, הדגמנו גם טסטים ואת פורמט ה-CSF. מה לא לבדוק? אז תופתעו, אני לא אומר חד משמעית, אל תבדקו את זה בכלל, זה חשוב ותבדקו את זה, אבל snapshot testing למשל, שאתם לוקחים, אני מדבר עמוד שלם עם מלא רכיבים, ואומרים בואו פשוט נעשה snapshot testing, נראה מה השתנה ב-UI, אם איזה טקסט זז, אם איזה פיקסל זז, וגמרנו, מה אני צריך לבדוק עכשיו כל רכיב וכאלה, פשוט אני אבדוק את העמוד. אז זו בדיוק הבעיה, כי מה שקורה בצוכן פרודקשן, שהרכיבים האלה יכולים לזוז, אם פתאום דאטה משפיע עליהם, או איזה ווידג'ט נוסף לכם, או כל מיני דברים בסגנון הזה, אז יהיו לכם פלייקי טסט, לפעמים ייקשלו, לפעמים לא ייקשלו, הסטייט של העמוד הוא לא קבוע, וכאן הבעיה, במיוחד אם אתם מכוונים לפיקסל פרפקט, שגם את זה קצת יכול לפתור, אבל זה לא מספיק, יהיה לכם הרבה פולס פוזיטיב, אז שימו לב שתתחילו מהאיזולייטד, תבדקו את הרכיבים שלכם, ואם נשאר עדיין דברים שלא כיסיתם, אולי אז תעשו קצת סנאפשוט, וגם אז עדיף לחלקים במסך שאתם יודעים שלא משתנים ויזואלית שהם, פשוט בלי דאטה שמשפיע עליהם,
ו-end-to-end test. Storybook וכל הקונספט הזה הוא לבדוק רכיבים בצורה isolated. לא צריך לעשות שם end-to-end test. אחרי שבדקתם את זה, כמו שאמרתי, הסנאפשוט, מן הסתם, שהחבר'ה שכותבים אצלכם בסלניום, או עובדים עם טסטים היו, או כל דבר שיכול להיות, אז שכסו את שאר המקרים, עם המידע האמיתי אולי של פרודקשן, אינטגרציות, עם כל מיני כלים, עם E2E. אבל זה שלב שאמור לקרות אחר כך, ולא בהתחלה. כי הוא כן בסוף אמור לסגור את כל התמונה הזאת. שלב הבא, שזה שלב קליל יותר, דוקומנטציה. בניתם, עשיתם ריוויו, כתבתם טסטים, עכשיו תעשו דוקומנטציה שהבאים אחריכם יוכלו בקלות להשתמש בזה. איך תראה דוקומנטציה? אם אני עכשיו אפתח את הסטוריבוק, אז מספיק שאוספתי אדון של דוקומנטציה, אני יכול לפתוח את הדוקס של הפורם, ואתם רואים, לחצתי מהקנבס שהייתי בדוקס, וכאן אני ממש רואה איך נראה הפורם, אני יכול לשחק איתו, הנה הקוד שלו, ככה מוסיפים אותו, הנה הפרופרטי שהוא מצפה לקבל, כאן מצפה לקבל טייפ, מסוג אימייל או קול, אני יכול לשחק איתו ולראות איך הוא נראה שונה, וכך הלאה. בעצם זה יוצר לכם דוקומנטציה, כל מה שאתם צריכים לעשות כדי שהיא תהיה טובה, זה להוסיף פרופ טייפס לרכיבים, אתם עובדים בריאקט או לא משנה בפריימורק שאתם עובדים בו, ולכתוב את הקומפוננטה בצורה מסודרת וברורה, וסטוריבוק כבר יעשה לכם את שאר העבודה. שלב הבא, הפצה. אני לא אתעמק עכשיו בכל הכלים פה, אני אזרוק רק כמה מילים, אבל בסופו של דבר אתם רוצים שהסטוריבוק יהיה במקום שכל החברה תוכל לגשת, אולי זה גם קוד פתוח של אחרים, אז מעבר לממש פיבלו של זה באמצעות NPM או כל מיני כלים אחרים, אז אתם מחברים לכל הדבר הזה, כלי שבו זה יהיה עכשיו, זה יכול להיות באמת אמזון S3, שזה באמת יותר פשוט, לזרוק את זה לאיזה מקום ולגשת לשם, זה יכול להיות אירוקו, אבל ההמלצה אגב שנהוגה לאחרונה בתעשייה, יותר לפרויקטים כאלה של פרונט-אנד וגם במיוחד כמו סטוריבוק, זה נטליפיי, שזה מכסה לכם המון המון דברים בפנים, מי שרוצה לקרוא על זה תקראו, אבל היה חשוב לי שתחשפו רגע לדבר הזה. אז מי משתמש בסטוריבוק? בואו נדבר רגע על כל מיני חברות, מעבר לדיזיין סיסטם שראינו שהרבה חברות משתמשות בהן, יש חברות גדולות וגם בינוניות שמשתמשות בסטוריבוק. Airbnb יש להם צוות שלם עם סטוריבוק רק לרכיב של הדייט. אני לא אציג את זה כרגע, אבל ממש רק לזה. Lonely Planet ועוד הרבה חברות גדולות כמו Uber וכמו שראינו קודם. Wix מן הסתם יש להם סטוריבוק נהדר, הם מאוד חזקים בתחום הזה. וחשוב לי להדגים גם חברה כמו הראל, שאולי לא ציפיתם שיהיה לה סטוריבוק. יש להם באמת איזה 50-70 מפתחים במחלקת הדיגיטל. אני למשל, אני מראה אותם כדוגמה, כי הייתי חלק יחד עם אביחי, מההקמה של זה מאפס, מהתכנון, כתיבת הקוד, ארכיטקטורה של הדבר הזה. ובעצם תסתכלו רגע על מה שקורה להם שם, תיכנסו לסטוריבוק של הראל, צורך העניין, היה קשה לגייס את כל הביזנס פיפל, את הפרודקט מנג'ר ואת הדיזיינר, בהתחלה הייתה לא מעט התנגדות, אבל לאט לאט הדבר הזה התחיל לעבור חלק אחרי כמה חודשים של עבודה וסבבים, זה לא עובד חלק מיד. והיום הם אמורים לפחות שוב מהם, אני לא לוקח את זה כמעבר לציטוט, שזה חסך להם 20-30% מהפיתוח שמפתחים רכיבים חדשים. למה? כי אתם רואים, יש להם פה איך נראה אבטר, איך נראה עכשיו פופ-אובר אצלם, שאתם רוצים לפתוח, איך נראות קרוסלות, טבלאות לצורך העניין, איך זה נראה, אני יכול לשחק, איך נראה עם חיפוש. המעצב בא והפרודקט שהוא כבר דרך רכיבים יש, לא צריך לנחש וליצור חדשים, וכמובן רכיבים יותר מורכבים, כמו אמרנו combined components, פרטי בנק, זה למשל יכול לעבוד עם API חיצוני שהשתלתם לו, תלוי איזה, ותחשבו כמה פיתוח זה חוסך, אפלוד לקבצים ועוד ועוד סוגי רכיבים שונים. אם תרצו, נשלח את המצגת אחר כך ותראו עוד דוגמאות ששמתי כאן. אז הגענו לסוף ההרצאה, ועכשיו שלב בעצם ה-takeaways. הדברים שבעיקר אני רוצה שתיקחו כאן מההרצאה שאתם ממשיכים הלאה, כי היה פה המון מידע לקלוט. קודם כל, כשאתם מפתחים אסטרטגיה באיך לכתוב את הדברים האלה, ליצור את הדיזיינסטים ו-CDD, הטסטים זה חלק מאוד מאוד חשוב מהם, ואתם צריכים להבין שאתם יוצרים כיסוי שהוא מספק עבורכם, לא בהכרח 100%, שהוא מדויק ברמת איזה פונקציונליות אני רוצה לבדוק, וברמת התכנון של זה, ולא לזרום ולהגיד, יהיה בסדר, להבין לאן אתם רוצים להגיע, שלא תהיה תחושת כישלון מתי שתרגישו מותשים, ותיצרו משהו שקל מאוד לתחזק. כי אני חושב שטסטים בכל השלבים האלה זה נקודת הקשל הכי גדולה, כי הכי קשה לתחזוקה ושמירה. שלב שני, שימו לב שהדיזיין סיסטם מאומץ על ידי חברות ענק. אל תמציאו את הגלגל מחדש, תלמדו, יש לכם ריסורסים משוגעים, כמו שאמרתי לכם, חפשו אוסום דיזיין סיסטם והחברות שראיתי באחת השקופיות, תוכלו ללמוד מהם הכל, תקחו מפה משם ותבנו את שלכם, פלוס צרכים של החברה.
תבנו את זה בשכבות, תתחילו מהסמול קופונט, כמו שאמרתי, הכפתורים, האינפוטים, אחרי זה תעברו לדרופ דאונים, קארדים ועוד, רק כששכבה אחת הצליחה, אפילו אם היה לכם סטורי בוק, רק עם כפתורים ואינפוטים, רק אז תעברו להבא, אל תתפזרו. הדבר הבא, כל התהליך הזה, הוא לא יצליח בלי collaboration process עם הפרודקט, עיצוב, ואולי גם אנשי ביזנס בחברה. ברגע שתגייסו אותם מההתחלה, יהיה לכם מאוד קל לרוץ על זה בהמשך, ופעם מה שתקבלו את הפיגמה שלכם, או את הזפלין, או כל דבר שיתנו לכם, אתם לא תופתעו ותראו שם פתאום רכיב שלא הבנתם איפה הוא מגיע, שמכפיל לכם את הפיתוח או משלש אותו. אז זה לא רק למפתחים, קחו את הדברים האלה הלאה, ומכאן תיגשו לנושא הזה. בעצם אחת המטרות שלי, אני רגע יוסיף, היא הייתה לחשוף אתכם לכל הפלואו הזה, של מה נקודות הכאב ומה קורה היום, ועד למה קורה שאני רוצה לקנות דיזיין סיסטם, איך זה קורה, מה הנקודות הקשות שם, איפה לשים את המשקלים ומה לעשות, ומבחינתי זו מצגת שתוכלו אפילו לגשת איתה לחבר צוות שלכם, לראש צוות או לאנשי מוצר אפילו, לדעתי הם לא יראו את זה כסינית, ולשכנע אותם באמצעות זה כדי איך רצים על כל התהליך. המטרה שלי באמת לחסוך לכם ימים של מחקר ועבודה המצגת הזאת. אז תודה רבה, אני כמו שאמרתי הייתי חן, מוזמנים לפנות אליי בכל ערוץ אפשרי כמו שאתם רואים כאן, גם באימייל, גם בלינקדאין, גם בפייסבוק, דברו איתי חופשי. תאזינו לפודקאסט, גם שלי וגם של רן תבורי מארגן הכנס, כמובן. אז תודה רבה. יש בסוף המצגת קרדיטים של המון מקורות שהשתמשתי בהם, שיובילו אתכם לעוד מקורות, אז אתם מוזמנים להסתכל. תודה באמת לכל הקרדיטים האלה, אם מישהו רואה שעזרו לי ללמוד את המידע ולחקור אותו. וזהו, תודה רבה לכם. מקווה שנהנתם.